באתי ערב אחד למופע תיאטרון פלייבק, למחרת הצטרפתי לקבוצה. בהופעה הראשונה אמרתי, זהו, זה התיאטרון שאני רוצה לעשות. מצד אחד זה משחק, מצד שני זה החיים. כל הזמן לפגוש אנשים, אני שמעתי אלפי סיפורים. מדברים על קסמים, כאילו שיש קסמים, זה הקסם. לחיות דקה או שתיים בחיים של מישהו אחר. וואו. איגוד תיאטרון הפלייבק בישראל הוקם ב-2011 ושם לו למטרה עיקרית להפיץ ולהגביר את המודעות של הפלייבק בארץ. תיאטרון הפלייבק נוסד בשנות ה-70 בארצות הברית על ידי ג'ונתן פוקס. תיאטרון אימפרוביזציה שמבוסס על סיפורים אישיים. עצרתי טרם ונפתחה דלת של המשאית וקראו לי לבוא פנימה. שני בנים מכיתה י' המנוסים, אחד מהם הביא בקבוק וודקה. ואמרתי לו, לא, זה לא רכבת לקיסריה. שב, יש לנו עוד זמן. זו הייתה רכבת לקיסריה. יש שחקנים, קהל, מנחה, מוזיקאי, אנשים מהקהל מספרים סיפור, ובו ברגע עולים שחקנים ופשוט מאלתרים. אני הייתי מאוד קטנה, ואני זוכרת שבלילות התחלתי לשמוע קולות. רגע, שקט. אתם שומעים את זה? כל אחד מאיתנו מתהלך עם סרטים בתוך הראש שלו. הנה. ואז ברגע שאני רואה את הסיפור שלי על הבמה, הוא מקבל משמעות אחרת והוא לא נתקע. פתאום משהו קורה. הכוח של פלייבק כלי טיפולי הוא בעצם שהוא מרחיב את עצמך דרך האחר. זה הרבה מאוד עבודה על יחסי אנוש. גם מקום בטוח אפשר לספר, גם מרחב מאפשר. זה משפר את היכולת של אנשים לקיים מערכות יחסים, וגם זה עושה שהיא אינטגרציה יותר טובה בינם לבין עצמם, בין קולות שונים בתוכה. ריגש אותי הכל נורא, גם האימא. הפלייבק מטבעו יוצר חשיפה של המספר בפני המנחה, השחקנים, הקהל. לכן באיגוד יצרנו קוד אתי. הקוד מתייחס למשולש הזה, ונותן חוויה משמעותית ובטוחה לכולם. האיגוד פועל בשני ערוצים. ערוץ אחד זה לקהל הרחב, מיזמים חברתיים שאנחנו עושים לתושבי הדרום, יום האישה, ולקהילה המקצועית. אנחנו יוזמים הבאה של מרצים מחול, כנסים, ימי עיון, לעשייה טובה יותר, מקצועית יותר. וזה גם מה שהופך את קהילת הפלייבק לקהילה שהיא מאוד צומחת ומצמיחה. בהחלט אפשר לראות היום גם בארץ וגם בעולם הרבה מאוד פיתוחים ויישומים של הפלייבק. אפשר באמת לקחת את זה להמון מקומות. מה זה סיפור אישי? לעבודה בארגונים, לעבודה טיפולית. וכמובן על הרובד המסחרי, יש הרבה מאוד קבוצות שמופיעות בהמון מקומות בארץ. הפלייבק מתאים לכולם, לכל סוגי האוכלוסיות. ישראל היא למעשה מעצמת תיאטרון פלייבק. אחוז הקבוצות בארץ הוא מדהים, והיפה שהוא חוצה מגזרים. יהודים, ערבים, דתיים, חילוניים. אנשים מחפשים את הקשר, את בגובה העיניים. העשייה המבורכת הזאת מתאפשרת תודות לאיגוד. באיגוד יש מתנדבים ששמו להם למטרה לקדם את התיאטרון המיוחד הזה בישראל.